שלום, כאן קרמלה מאתר סורגים. עכשיו אני אלמד אתכם איך סורגים במסרגה אחת. כל מה שצריך זה מסרגה אחת וחוט מתאים למסרגה. נתחיל בלולאה. בדומה לקשר, נסובב ונמשוך את החוט מאחור. עכשיו נעשה עיני שרשרת, נכרוך את החוט על המסרגה ונמשוך אותו לתוך הלולאה. ושוב, ניקח חוט, נמשוך אותו דרך הלולאה. תמשיכו ותעשו לולאות עד שזה יזרום. נמשיך בחצאי עמוד, לא ניכנס בעין הראשונה, ניכנס בעין השנייה מהמסרגה. נכניס את המסרגה לתוך העין, נעביר חוט ונמשוך אותו דרך הלולאה הזו. נכרוך חוט ונעביר אותו דרך שתי הלולאות. נכניס את המסרגה, נעביר חוט, נמשוך אותו, ושוב נעביר דרך שתי הלולאות. נמשוך חוט, ונעביר שוב דרך שתי הלולאות. בשורה הראשונה זה קצת קשה, בשורות הבאות זה כבר יהיה יותר קל. נמשיך עד סוף השורה. בסיום נעשה עין שרשרת כדי לתת גובה, נסובב את העבודה ונמשיך ליצור חצאי עמוד. ניכנס לתוך הלולאה הזו, נמשוך חוט ונעביר דרך שתי הלולאות. ניכנס, נמשוך חוט ונעביר דרך שתי הלולאות. כדי להמשיך וללמוד עוד איך סורגים במסרגה אחת, אתם מוזמנים להיכנס לאתר סורגים